بینندگان عزیز، با عرض سلام دوباره خدمت شما عزیزان. امید است که همیشه شاد و خوش باشید. در کنار من خانم استر شکالیم، شاعر، نویسنده، گوینده، برای اولین بار کتابی به اسم شرکیه نوشته شده و میشه گفت چندین سال زحمت این کتاب کشیده. مبارکت باشه مزلت و استر، کتبت، مشوررت، سفرت، بیکار مشوررت بیکار به زگم سفر مخاه به خلکو که گم ולמה דווקא רק עכשיו? תראה, לקח לי זמן עד שחשבתי, עד שקיבלתי אומץ בשביל להוציא את הספר הזה. זאת אומרת, השירים שלי פורסמו בכל מיני במות ספרותיות, אבל לא חשבתי שהם כל כך שווים. מסיבות שונות, גם בגלל שאני מודה שבחברה הפרסית הפטריארכלית, בת היא לא כל כך שווה. אוטומטית, בת פחות שווה מאשר בן. ולא מצפים ממנה לאיזושהי קריירה. מצפים ממנה שתהיה, זאת אומרת, בחורה פרסייה טובה זה בחורה שמתחתנת ומביאה ילדים, והיא טובה לבעלה וטובה לילדים, וזהו, דוח דר חונה. זה הדבר הכי טוב. עכשיו, בחברה הישראלית זה לא ככה. וכשאת חיה בחברה הישראלית המערבית, את רוצה להיות דוח דר חונה, אבל לא רק דוח דר חונה. את רוצה גם להיות בחוץ, את רוצה לעשות קריירה, אבל אז את שואלת עצמך איך לשלב אותם. אין לי במשפחה אף אחד ששילבה, שממנה אני אלמד. אז יכול להיות שלפחות מבחינת ההורים שלך, את הזנחת את החלק הדוקטור חונה על פי הגדרתך? ממש לא, אני לא הזנחתי. אני באמת, אני חושבת... זאת אומרת, הדפתי יותר את הקריירה מאשר... אני לא יכולה להגיד. אני חושבת שתודה לאל, אני מצאתי את האיזון. מצאתי, אני היום, ברוך השם, אני אסרטיבית. אני פחות... חשוב לי מה יגידו ולעשות מה שטוב לאחרים. אני עושה גם מה שטוב לעצמי וגם מה שטוב למשפחה. ולכן אגב, כתבתי כאן, כשהקדשתי את הספר הזה לאוריי, לא לחינם כתבתי, מוקדש באהבה רבה לאוריי, נורית ופרץ שקלים, שכיבדו רצוני להגשים את עצמי בדרכי למרות הכל. אנחנו נראה קטע מאוד מאוד מיוחד של אבא של אסתר, פרץ שקלים, שהוא שר לה בפרסית, והיא בעצם, היא ידעה בדיוק למה הוא רומז. אז הוא רמז שאת אמורה להיות בעצם קלה ולהתחתן, הוא שר לך שיר חתונה. הוא שר לי שיר חתונה, כי אני גרושה. חודה בנדה בתואן עמודדי, חודה בנדה בתואן עמודדי, תמם חוביי תורה בנה מודדה, נהדה תוג'תה שתורה בר שרתו, נגוזשתי תורה בר כמה דושבר. אוי אוי, חודת סרבה, רוחת גול, چرا قدا یه متروشن شبان کوران همه روشن استر به طور تو آید گوئل شلح گوئل شلح گوئل שלח גואל, שלח גואל, סגות נמר יקותיאל. חוש עמדית, ברוכים הבאים. תודה, תודה רבה על הפייטן. Mm-hmm.
אסתר, זהו יום חג לך. מימשת חלום ופרסמת את ספר שירייך. שירים שנכתבו זמן רב, לוו חששות, שאלות. יש ופתחו פצעים מחדש, ויש שסגרו מעגל. את ספרך שרקיה ניתן לקרוא כספר שירים מרגש נועז, הנוגע ברגעים בסיפור חייהם של רבים. אך ניתן גם ללומדו כספר המסע האישי שלך, אסתר. אסתר היא ילידת איראן, אנתרופולוגית, עוצרת אומנות יהודית, בהכשרתה מרצה, וכותבת תוכניות לימודים בתחומים של מורשת קהילות ישראל ואומנות יהודית. המאבק הבלתי פוסק שלה לחופש היצירה ולהגשמה. הקונפליקט הזה מוצא את ביטויו הלירי בספר שרקיה, רוח מזרחית עזה. אני מתכבדת להזמין את מר משה פורוסטמיאן, הצלחתי נכון? מראשי קרן אסתר המלכה וממלא מקום יושב ראש ארגון יוצאי איראן, בבקשה. דרכת פורבר, סרש מיות פעים. משורר איראני אומר, מושק آن است که خود بوید نه آن که عطار گوید بخوره پرسیه توبه اموره ما شو امرین بخور آدم نده זאת אומרת ספגי ואחרישי מה שעושים לך תשתקי קבלי את החיים שלך כמות שהם לטוב ולרע זה בעלך עד הסוף את מי את רצית כאן לחנך אני לא יודעת אם להגיד לחנך, קודם כל לומדים את הספר שלי ברוך השם באוניברסיטאות ובמכללות, שיר אחד נכנס לבחינת הבגרות האחרונה בספרות. קודם כל אני רציתי לתת הרבה כבוד למורשת הפרסית הייחודית, שאני חושבת שהיא מורשת מפוארת ולא מכירים אותה, ואני חושבת שיש פה המון שירים שנותנים הרבה כבוד למורשת הפרסית, ובמיוחד, תראה, זה לא במקרה שיש כל כך הרבה איתורים פרסיים מיוחדים בספר הזה. כי אני אמרתי לעצמי שהמורשת האומנותית הפרסית בכלל לא מוכרת. וזו באמת אחת המורשות התרבותיות האומנותיות היפות ביותר בעולם. זה בעצם ערס עולם האומנות, ערס במובן עין, של האומנות המוסלמית. ולא מכירים אותה, כי לצערי לא יכולים לבקר בפרס. אז זאת הזדמנות באמת שיכירו את האומנות הפרסית היפה. וחוץ מזה שיש פה כל מיני דברים כמו, למשל בשיר סבזי מודרני, מה שהפרסים ידעו כבר לפני 3,000 שנה שסבזי זה דבר טוב ובריא, וזה לא רק צמחי תבלין, אלא זה צמחים שיש בהם ערכים מאוד מאוד חשובים לגוף ולבריאות שלו בכלל, היום פתאום התחילו ללמוד את זה בעולם המערבי. שלום עליכם, סוף סוף הכרתם. את למדת מחברתך אסטרטיביות. מה היית מציעה לנשים היום, בכדי שללא איסוס יוכלו לומר ברוך שעשני כרצונו? א', אני לא אומרת ברוך שעשני כרצונו, אני אומרת ברוך שעשני אישה. אני גאה בזה שאני אישה, אני מרגישה את המלאות שלי כאישה, ואני מממשת את עצמי כאישה. כי אני חושבת שיש הבדל, אלוקים ברא את הגבר בצורה שונה מהאישה, וכל אחד צריך להגשים את הפוטנציאל שאלוקים נתן לו. עכשיו, בואי נלך קודם כל לראות את אמיר שחסר, הוא היה פה היום כוכב הערב, אחרייך כמובן. נראה קטע מהחליל והני שלו. אנחנו תוך זמן קצר נחזור ונשוב.